העולם עובר שינויים. אוסטרליה, כל היבשת כמעט עולה באש. קרוב למיליארד בעלי חיים נשרפו ביער באוסטרליה. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? שריפה. מטוסים, מה לא? אי אפשר לחפות את זה. זה גודל, זה פי כמה מכל ארץ ישראל. שריפה בגודל של כל המדינה הזאת כמה פעמים. אי אפשר לקלוט את זה. מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם? שינויים ותמורות ובלגנים ופה שיטפונות אצלנו ופתאום אנשים נופלים בוא נראה מה הולך כאן. העולם עובר פה איזשהו מהלך, לא? אף אחד לא רואה את זה. מה, אנחנו נהיינו כמו אלה במצרים, לא רואים, לא שומעים? מה זה סתם? מה אין כאן בעל הבית שמנהל עולם? מה זה נהיה לבד? מה זה נהיה לבד? מה זה פתאום מדלג מסין לארצות הברית וזה לעוד מדינה ועוד מדינה ומדברים כבר על איך קוראים לזה? נכנסים למצב חירום לאומי. מצב חירום לאומי. מפחיד, גם בארץ פה מצאו איזה משהו. שם יצילה, פחד עם מי. מי שומר?